פרשת וישב עליית שישים. ויהי אחר הדברים האלה, ותישא אשת אדונה ואת עיניה אל יוסף, ותאמר שכבה עמי וימאן, ויאמר אל אשת אדוניו, הן אדוני, לא ידע איתי מה בבית, וכל אשר יש לו נתן בידי, איננו גדול בבית הזה ממני, ולא חסך ממני מאומה, כי אם אותך באשר את אשתו, ואיך אעשה הרע גדולה הזאת, וחטאתי לאלוהים. ויהי כדברה אל יוסף יום, יום, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות עמה. ויהי כיום הזה, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, ואין איש מאנשי הבית שם בבית, ותתפסהו בבגדו לאמור שכבה עמי. ויעזוב בגדו בידם, וינוס, ויצא החוצה, ויהי כראותה, כי עזב בגדו בידה, וינוס החוצה, ותקרא לאנשי ביתה, ותאמר להם לאמור, ראו, הביא לנו איש עברי לשחק בנו. בא אליי לשכב עמי, ואקרא בקול גדול, ויחש שומעו, כי הרים אותי קולי ואקרא, ויעזוב בגדו אצלי, וינוס, ויצא החוצה, ותנח בגדו אצלה, עד בו אדוניו אל ביתו, ותדבר אליו כדברים האלה לאמור, בא אליי העבד העברי, אשר הבאת לנו לצחק בי, ויהי כהרימי קולי ואקרא, ויעזוב בגדו אצלי, וינוס החוצה, ויהי כשמוע אדוניו את דברי אשתו, אשר דיברה אליו לאמור כדברים האלה, עשה לי עבדך, ויחר אפו, ויקח אדוני יוסף אותו, ויתנהו אל בית הסוהר, מקום אשר אסירי המלך אסורים. ויהי שם בבית הסוהר, ויהי אדוני את יוסף וית אליו חסד, וייתן חיינו בעיני שר בית הסוהר, וייתן שר בית הסוהר ביד יוסף את כל האסירים אשר בבית הסוהר, ואת כל אשר עושים שם הוא היה עושה. אין שר בית הסוהר רואה את כל מאומה בידו, באשר אדוני טוב, ואשר הוא עושה, אדוני מצליח.